מספיק. עד מתי יגלחו את המזוקנים? הגיע הזמן לעצור את זה. מיטב הנוער שלנו מתגייס לצהל להגן על המדינה ועל אזרחיה. הם נותנים את השנים הכי יפות בחייהם לטובת מערכת שקובעת כל תחום ביום יום. מתי לקום בבוקר, מה לאכול, איך לסדר את המיטה. אבל לקחת לחיילים את הזקן, להחליט על הגוף שלנו, לא ולא. אין לזה שום סיבה מוצדקת. בשנים האחרונות היה סטטוס קוו מקובל על כל הצדדים. המפקדים התעסקו במה שחשוב באמת, והמזוקנים שמרו על הזקן, עד שהגיע הרמטכ"ל כוכבי והחליט לחסל לכאורה את כל גידול הזקן בצה"ל. הוא מונע מחיילים, מלוחמים, ממפקדים ומקצינים להשיג פטור זקן, ואלה שכבר יש להם את פטור הזקן המיוחל, שמים להם תער על הצוואר, מכריחים אותם להתגלח בצורה לא חוקית. אולי הוא חושב שזה איזשהו טרנד חולף, אולי הוא לא מאמין בלוחמים מזוקנים. אנחנו כאן כדי להוכיח אחרת. בשנה האחרונה פעלנו מאחורי הקלעים וסייענו למאות חיילים לשמור על הזקן שלהם. ועכשיו אנחנו יוצאים לקרב. אנחנו הולכים לעזור לכולם. בעזרתכם נגייס צוות של עורכי דין מנוסים, חבורה של קדישים. אנחנו נעתור לבגץ בדרישה אחת ברורה. פטור זקן לכולם. אנחנו מאוחדים, אנחנו חזקים, וביחד נצמיח ונצליח. תמכו עכשיו ותעזרו לנו להגן על הזקן.